הכירו את מזדה CX-90, ה-SUV הגדול ביותר שמזדה ייצרו אי פעם. ספינת הדגל החדשה שמייצגת יותר מהכל את המזדה ספיריט. אתם יודעים איך היו נראים החיים שלנו אם היה בהם קצת מהמזדה ספיריט? הכל היה נוצר בשאיפה אינסופית לשלמות. וואו! פספסת עלה! המזדה ספיריט שמה את האדם במרכז, כדי שיהיה לו יותר נוח. בהקפדה עד הפרט הקטן ביותר, והחשיבה סופר יצירתית. רעבים? אפילו הפלאפל של יוסי, איזה טאץ'. כולם עם ווסאבי, כן? בקיצור, הבנתם את הספיריט? מזדה CX-90, SUV איכותי ומוקפד, בגרסאות 6, 7 ו8 מושבים. מזדה, that's the spirit.